המוצר הראשון שלנו זאת ביצת עין, שעשויה כולה מחלבון מהצומח, בעיקר חלבון חומוס, וזה נותן אופציה לטבעונים או אנשים שרוצים להפחית צריכת מוצרים מהחי. בעצם הם מתגעגעים מאוד לביצת עין, אבל אין פתרון כזה היום בשוק, אז אנחנו כאן. המיזם בעצם עוסק בכלים אכילים שהם טעימים, שהם נראים נהדר, שהם מצלמים מעולה ומייתרים שימוש בפלסטיק. למוצר הזה קוראים סטארקאפ. זו כוסית צ'ייסר אכילה שעשויה מתערובת גומי ייחודית, ואפשר לשים לזה גם קינוחים, גם מנות ראשונות, והכי חשוב אלכוהול. אבטיח, תות, אננס, לוחמניות, קולה, וניל. אנחנו בחרנו להתחיל עם עולם הספורטאים. ואתם יכולים לראות כאן לפניכם גלידה שהיא לא רק טעימה תזונתית והיא אחלה, אבל יש בה גם מרכיבים שהם אנטי דלקתיים כדי לקצר recovery time, כלומר אחרי מאמץ של ספורט, ולמנוע דלקות כתוצאה ממאמץ של השריר, כך שזה מזון שהוא אימפקט והוא ייחודי. יש פה גם מגוון של שייקים בטעמים מגוונים, שייקים של אבקות חלבון לספורטאים, אבל שוב, לא רק האפקט התזונתי, גם אפקט האימפקט. יש פה חלבונים שכל תפקידם זה לעזור לספורטאים ולשפר את הזמן תגובה של השרירים שלהם בין אימון לאימון. אתם רואים שאני מחזיקה ביד שלי איזשהו ג'ל שמכיל תערובת של חומרי מזון, אין כאן בכלל חידקים חיים. והתערובת הזאת, ברגע ששמים אותה בתוך אריזה, היא מעודדת באופן טבעי התפתחות של חיידקים טובים שנמצאים או על גבי המוצר או על גבי או בחלל האריזה. והחיידקים הטובים האלה מתפשטים על חשבונם של חיידקים גורמי קלקול ומונעים את הקלקול מיקרוביאלי. זה יכול להיות עובש, וזה יכול להיות שמרים, וזה יכול להיות חיידקים שגורמים להרעלות מזון. בשקית הזאת אתם רואים יישום של הטכנולוגיה שלנו. בעצם אנחנו שמים את הקפסולת ג'ל הזאת. בעתיד הקפסולה הזאת תהיה הרבה יותר קטנה והרבה יותר, אולי אפילו תהיה תלויה באיזשהו סשט קטן, וסקיק קטן, שמאוד מאוד קל ליישם אותו. זאת אומרת, רק שמים את זה בתוך האריזה, ובאופן טבעי, חיידקים מתחילים לגדול. Fermata is a company that does AI for precise plant monitoring in greenhouses. So we develop a technology that makes it possible to automatically control health and the development of every single plant in a greenhouse. We set up cameras collect images of the plant, and there our technology analyzes these images and provides the farmer in an app information if something went wrong or how the plants are growing and developing. אז הזבל האורגני כרגע אין לו מענה הולם. בדרך כלל זורקים אותו בשדות ולא עושים ממנו שימוש. אנחנו רואים את הזבל האורגני כמשאב שאפשר לנצל אותו בשביל לייצר את האנרגיה. ואיך אפשר לייצר את האנרגיה? זה בעצם לקחת את הזבוב, את הרימה של זבוב, שתאכל את הזבל וממנה להפיק את השמן שמתאים בהרכב שלו ליצירה של דלקים ביולוגיים. התחרות הזאת נועדה לתת הזדמנות אמיתית לנשים שמפתחות מיזמים טכנולוגיים בעולמות המזון והחקלאות, כאלה שישנו את העולם שלנו, אוקיי? כי עד 2050 כולנו יודעים שאנחנו צריכים להגדיל את כמות המזון והמשאבים כדי לספק פתרון לאוכלוסייה של 7.7 מיליארד בני אדם. אותן נשים מביאות פתרונות ענקיים, אנחנו צריכים לדאוג לחזק אותם מבחינה עסקית, מבחינת
כספים, מבחינת גישה למשקיעים, גישה להזדמנויות, שיתופי פעולה בינלאומיים, ותפקידה של התחרות היא לשים אותם בחזית, לתת להם את כל הכלים להצלחה, על מנת שבסופו של דבר הם יצליחו לגייס את הכסף. גברים ישר יצללו להקט העסקי, גם לא יהיה להם יותר מדי התלבטויות לגבי הנושא הזה. נשים יצטרכו הרבה יותר לחשוב על הפתרון ועל היכולות שלהם, הם יהיו הרבה פחות עם ביטחון לגבי היכולת העסקית שלהם, ואנחנו רואים את זה חוזר על עצמו. נשים מגיעות עם פחות רקע במודלים הפיננסיים, במודלים העסקיים, והיכולת שלהם לקבל באופן מאוד מאוד מרוכז עזרה ופתרון, מחזק אותם ביכולת שלהם לראות את עצמן ולהגדיל את המסוגלות שלהם ליישם את זה בסופו של דבר. Cheers! מגניב. מגניב. ביס? ביס.